שלום לכם, היום אנחנו רוצים לדבר איתכם על מוזיקה נפלאה, שמה דאת'קור, ליבת המוות בעברית. ועל אף שזאת מוזיקה נפלאה, עם מסרים מדהימים, באמת, לטובת האנושות כל המוזיקה הזאת. ואנחנו רוצים, היא קצת לא מובנה, בגלל סגנון השירה הקיצוני. היום אנחנו רוצים לעשות לכם מעין וריאציה של המוזיקה הנפלאה הזאת, לעשות אותה מובנת יותר לכולם. על הגיטרה יש לנו את אלעד. קוראים לו עומר. וואי, מה תגיד? אני ומקס הנפלא נשאיר לכם, ובר הצלם יהיה בקולות רקע. ברי ברי. שלום, אנחנו להקת זוינו בתחת והתהפכנו במהופך ונחרט לנו הראש. וזהו שיר על חברה שלי שזרקה אותי אתמול. כלבה, תקשיבי, אני אצוש לך מהעין, ברי ברי ברי, ואוכל לך את המוח עם זה קיבה ותאמרת ברי ברי ואני אתן לך את חלופה ומתה בתחת אני אבוא ללוויה שלך ואפתח את הארון ויחרבן לך על החזה כי אנחנו ברי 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 אני אסוף לך את המכתבים ביחד עם הבית והמשפחה ואז הכוס של אמא שלה יהיה רותח שאני אזיין אותה וגיטרה אותי כלבה ועכשיו הפרק ברי למה עשית את זה כלבה? ברי זה היחס שאת נותנת לי. עושים לך את הלב וגרום לך לאכול אותו כי את כלבה רעבה ואנורקסית וזה כדאי למה חשבתי שזה סקסי אנורקסית למה חשבתי שזה סקסי כלבה